מישל? מה הקוד נעילה של האייפון? נזכרתי. 0, 9, 11. Okay, cool. Now I close my... Hello, Akbar. Hello, Sissy. How are you, my friend? مين هذا؟ ميزي؟ What ميزة? ما ود ميزي؟ ميزي. אוקיי, מי אתה חושב שזה? أنا عارف تل برودي. It's a good joke, man. This is Barack Obama, the president of the United States. أوباما يا Yeah. حبيبي. אמרת לך לא להתקשר מחסום, למה בדרך כלל אני לא עונה לך. למה, יש איומים מטרוריסטים? לא, לבד טרוריסטים. קרקע בקרקור לפני הפשרה, משגעים אותי 50 פעם ביום. אז איך אצלכם, גייז? والله לא טוב, לא טוב يا حبيبي. اسمح لي داعش بالسنايم حماس Yeah. מכל עבר האחים המוסלמים. So what's the problem עם אחים מוסלמים? יש לי 2 כאלה. والله לך? מהצד של אבא שלי. אתה יודע, הרי השם המלא שלי הוא ברק אובמה חוסיין, ואם קוראים את זה הפוך, יוצא חוסני מברק. אז אתה בטח מבין, חוסיין. למה חשוב להשמיד את השטן הזה שפוגע באזרחים, פוגע בשלום, פוגע באסלאם. אתה צודק, חייבים להשמיד את ישראל. شو إسرائيل؟ ما أنا دبرتي على ترورستים בסיני, على חמאס בעזה, على אייתולות באיראן. נו, אז זה בדיוק, בשביל זה אני התקשרתי. אני כועס שאתה והחברים שלך במפרץ לא תומכים בהסכם שלי עם איראן, ותומכים בצד של ישראל. זה הסכם לא טוב בשבילנו, יא אובמה. זה הסכם מצוין. זה אסון, יא אובמה. כל האזור ייכנס למלחמה. In Israel. מה יש לך עם ישראל? מה, אתם לא אמורים להיות חברים הכי טובים? זה נגמר בינינו, אוקיי? זה נגמר. אובמה, יא חביבי, תראה, אני קצת עסוק, אתה צריך עוד משהו? כן, בעניין של איראן. מה אם אני מגלה לך את סודות הגרעין של ישראל? לא תומך. ואם אני נותן לך רשימה של סוכני מוסד בקהיר? לא. קלטות סקס של בוגי יעלון? לא. עותק של התוכניות של כיפת ברזל? רגע, סיסי, יש לי ממתינה. רגע, סיסי, אוקיי? wait a second. Hello? Ruhani? Hey, my man, what's up, man? What's up, man? You feeling good, man? What? Okay, give me 5 minutes, okay? 2 minutes. סיסי, אני חייב לחזור אליך יותר מאוחר, פשוט מישל התקשרה עכשיו, אני צריך לאסוף את הילדה מהגן וכל מיני דברים. אל תעשו את העניין. אז יאללה, ביי, אני אדבר איתך. אל תעשו את העניין הזה עם איראן. הלו. הנה רבק, ידעתי שאסור לענות מחסום. جميلة تعصي كفي تركي؟ حس بخليلة يا مخشمم بو تعصي أوباما شو أوباما؟ شحور حلاش